כן, קצת מזכיר, כי התוצאה היא דומה, ואחרי המשחק אז אמרתי שאני מעדיף להפסיד 7-2 ולא 4-0 בכדורגל מגעיל, ואני חוזר לזה ועומד לזה גם היום. חושב שלא היה לנו הרבה ברירות, חושב שניסינו לעשות את המקסימום בסיטואציה שנוצרה. עסקנו היום מול שחקנים שהיום הוכיחו שהם באמת הכי טובים בעולם, והם באו היום באמת כדי לדרוס 90 דקות. היה לנו כמה דקות איכשהו טובות, גם 20 דקות ראשונות עד הגול, וגם התחלנו טוב את החצי השני, כבשנו גול והרגשנו שאנחנו במשחק, ואז כמובן שוב ספגנו. גאה בשחקנים, זה לא נעים לקבל 7 באף משחק, בטח לא במעמד כזה, אבל מבחינתי הרגשתי שאנחנו נותנים את המקסימום. כואב מאוד, אבל נרים את הראש ונתכונן כבר למשחק הבא. כמו שאמרתי, התחלנו 20 דקות מצוין, לחצנו וחטפנו כדורים ב-16 של הקבוצה היריבה, ויכולנו גם להבקיע מזה. דווקא הגול הראשון שספגנו לא היה מזה שלחצנו גבוה, אלא היינו ברחבה ומטעות, היינו צריכים להרחיק שם את הכדור, וספגנו את הגול הזה, באמת, שהיינו בהגנה, לא הייתה הפקרות. ואז אחרי שאתה סופג, מן הסתם אתה מתפתק קצת לצאת. אני לא מצטער ולא מתחרט על שום דבר שהיה במשחק הזה. באנו, עשינו את המשחק שלנו, ניסינו לעשות את המקסימום, וזה אלה פערי הכוחות בסופו של דבר. מה שעשינו במשחק הראשון נקדם, שכמעט עשינו תוצאה טובה, זה באמת היה יכול להיות על גדר נס. באנו והאמנו היום שאפשר לעשות, אבל זה באמת היה גדול עלינו היום. פערי הרמות, ההבדלים הם מאוד מאוד גדולים. וזהו, ניסינו, חווינו, חוויה לא נעימה מבחינת התוצאה, אבל חוויה מטורפת מכל מה שהיה, כל האירוע הזה. ניקח את זה לכל החיים, לטוב ולרע, ונמשיך קדימה. אני מסכים איתך שבאמת שקנו לפני 3 ימים רק בקירת 8, וחלק גדול ששיחק גם משחק היום, ואין ספק שזה משמעותי, אבל מהיום לאשדוד יש לנו עוד יום, יש לנו 4 ימים, וכן, יכול להיות שאנחנו מרגישים קצת קצרים בסגל, שחקנים קצת פצועים, אבל אנחנו צריכים להתמודד. לקחנו את זה בחשבון, ידענו שזה מה שיהיה, אנחנו נצטרך לעשות את המקסימום ולזכות את עצמנו. אני מסכים איתך שיום שבת כבר עכשיו מבחינתי זה דבר מאוד מאוד, משחק מאוד מאוד חשוב. הליגה מאוד קשה ומאוד צמודה, ואנחנו לא יכולים להפסיד נקודות. נתאושש, אני סומך על השחקנים, אם צריך לעשות את השינויים, אז נעשה כמה שינויים, ונבוא הכי טוב, וסמי אופר, צדון מלא, כדי לנצח בבית את אשדוד. זה עבודה שלי ושל הצוות, אבל אני לא חושב שצריך להרים פה את השחקנים. אף אחד לא פה בדיכאון, אמרתי, זה לא נעים להפסיד 7, אבל הפסדנו באמת לשחקנים הכי טובים בעולם, באמת שעשינו את המקסימום, אז אין מה לעשות, אלה פערי הכוחות, וברגע שאתה יודע שאתה עושה את המקסימום ומפסיד, אז אתה חוק ה-24 שעות שלנו, מתבאסים יום אחד, כבר ממחר מתכוננים ליום שבת, למשחק הבא. אין ספק שפריז, אני חושב, היו הם במשחק מצוין, וזה, אתה יודע, היינו צריכים קצת מזל, וזה עוזר לנו. אבל אנחנו נרים את עצמנו, זה לא פשוט. באנו לפה, באמת האמנו בעצמנו, וזה לא הלך. אבל אנחנו תמיד מאמינים בעצמנו, ואני שמח שהקבוצה הזו באמת מאמינה בעצמה, ובא לשחק את המשחק שלה. זה לא עבד היום, אבל במשחק הבא נעשה את זה עוד דבר. האמת, אני אגיד לך סוד, חשבנו שאולי הם ישמרו על הרגליים לפני המונדיאל, אבל כנראה שזה קרה ההפך, והם באו היום באמת כדי, כנראה, כמו שאתה אומר, להכניס עצמם כמו שצריך למונדיאל, שזה באמת דבר אולי הכי חשוב מבחינתם, ובאו והוכיחו שהם מוכנים, הם יהיו מוכנים למונדיאל. באמת, שלושתם עשו משחק, לא זוכר הרבה זמן דבר כזה. חווינו את זה על בשרנו לצערי, אבל באמת נתנו הצגה מדהימה. נתנו לנו את כל הביטחון שהם איתנו, ואנחנו מאוד גאים שאנחנו מצליחים לרוב להחזיר להם על האמון. אין באמת מילים, אתה יודע, במילים אפשר להודות להם, רק במשחק שלנו ורק בדרך שלנו, ואני בטוח שהם אוהבים את מה שאנחנו עושים. הקבוצות, לאף אחד לא יהיה על מה לשחק, אבל יצא שבמחזור האחרון לכולם יש על מה לשחק, וגם בנפיקה תרצה לבוא לנצח. אתה יודע, ברור שיש משחק אחד והכל אפשרי, ואנחנו נרצה לעשות את המקסימום. אנחנו מאמינים בעצמנו, זה כדורגל והכל יכול לקרות, והלוואי ונעשה פה משהו היסטורי, כי לעלות מהמקום השלישי בבית הזה, זה באמת, לפי דעתי, משהו מטורף. גדול בטח מבחינתנו, למשחק חוץ, למשחק בית, סמי אופר מלא ב-30,000, תמיד נותן לנו את האופטימיות לעשות תוצאה טובה, הרבה יותר ביטחון. גם נגד פריז בבית, היינו קרובים לעשות תוצאה טובה, וניצחנו משחק אחרון בבית, אז אנחנו מרגישים שכל עוד הדברים תלויים בנו, אז באמת הכל אפשרי.